שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-16 למרץ 2016. היום ירח בסרטן, זמן שכולנו טיפה רגישים מהרגיל, וחשוב לנו ההרגשה המוכרת, החמימה והנעימה על פני הניקור והפורמליות. יש 150 למרס על הבוקר בשמיים, זמן שאנחנו צריכים לשים לב לפעולות שלנו, לא לפעול בצורה שיכולה להתפרש בצורה לא נכונה על ידי אחרים, או לגרום לנו לאיזשהו נזק. בקיצור, פעולה שקולה היום בבוקר. יש גם משולש לוונוס שיכול להיות מאוד נעים מבחינת מערכות יחסים, ויכול להיות גם נהדר למשיכה של כספים אל תוך החיים שלנו. יחד עם ה-150 למרס, זה יכול ממש להגיד שזה יום שבו אנחנו מקבלים את הצ'ק או מקבלים את התשלום על פרויקטים שכבר עשינו ועזבנו מאחור, או פעולות שכבר הסתיימו ונעזבו מאחור, שעברנו אותם. הלילה והערב הרבה יותר מתאימים לפרויקטים אמנותיים, רוחניים, כל מיני דברים איזוטריים. יש משולש של נפטון בשמיים, הוא מביא המון פנטזיה ודמיון, והוא יכול להיות מצוין בשביל להתחבר לטבע או להתחבר לכל פרויקט אמנותי או רוחני מהסוג הזה. זמן גם טוב לשמוע מוזיקה בבית, לראות סרט וליהנות מכאלה סוגים של דברים. היום יופיטר נמצא במשולש מדויק לפלוטו. דיברנו על זה קצת בשבועות האחרונים. זה זמן שבו אנחנו בעצם מוצאים מחדש את האומץ לצאת מאזור הנוחות שלנו ולהתקדם קדימה, לפרוץ קדימה בחיים שלנו, לחבק מחדש את רגש ההרפתקנות והאומץ לנסות דברים חדשים בתוך החיים שלנו. זה זמן מאוד חשוב. ובאותו זמן יש גם מרובה לשבתאי, והמרובה הזה לשבתאי יכול ממש לתת לנו הרגשה שאין לנו מספיק תמיכה מהסביבה לכל השינויים האלה ולכל ההתחדשות הזאת שאנחנו מעוניינים בה בחיים שלנו. הזמן הוא זמן לא לחכות לאנשים אחרים בחיים שלנו, לא לחכות לאישורים מבחוץ, להאמין בעצמנו למרות החששות והספקות הפנימיים, ומספיק להשוות את עצמנו עם אנשים אחרים בחיים שלנו. אתם זה אתם והם זה הם, וכרגע מה שאתם מרגישים הוא חשוב ורלוונטי, וצריך ללמוד לקחת אותו קדימה מבלי שיש לנו את התמיכה החיצונית, לא לחכות לאחרים בזמן הזה, וכן, לעשות את זה עדיין ברגישות ובסובלנות כלפי אחרים, אבל אנחנו, יש לנו את הדרך שלנו ואנחנו צריכים להתקדם. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.